שנים אני חופשייה, וזה הזמן לכבוש את כדור הארץ. אלפא, ביטא מלפא, מייצרת של מייזור קרחנות. אגרוף מסובב, ביתה צידית. היה! יופי, בואו ננסה שוב. תוודא שזה ישר, אני לא רוצה שזה יתקמת. אגרוף מסובב, ביתה צידית. אגרוף מסובב, ביתה צדדית. יופי. פנו דרך לבעל כפסים! מצטערת, בלק! מסתכל לאן שאתה הולך! אני אלך לאן שבא לי! אתה בטוח שלכאן רצית ללכת, בלק? זה יהיה כל כך קל! אני אשלח מפלצת שתתקוף אותם בזמן שהם הכי פחות מצפים לה! ואז אתם תסבלו, פאוור ריינג'רס! פינסטר! פינסטר! לכו לעבוד! חבורה של אפסים! תפסיקו לעמוד ככה ולשחק עם החימר! אני צריכה מפלצת עכשיו! מדם יגון! היא מרושעת כמעט כמוך, מלכתי! היא תגרום להם כאב ראש אמיתי. הפעם תעשו את זה כמו שצריך! מדם יגון! אוי לא! כדאי לכם לצאת לחוקים, לשלם עבור העוגה, או שלא תחזרו לכאן יותר. שני אלה לא ילמדו. היי בילי, אם כבר ללמוד, אז אולי תרשה לי ללמד אותך כמה תנועות לקראת המסיבה. רק כדי להרשים את הבנות. לא תודה, אני לא ממש מעוניין למשוך תשומת לב נשית דרך תנועות גוף. סליחה? בילי לא מעוניין לרקוד רק בשביל למשוך בנות. כן, כל אחד והדרך שלו, בילי. נו בילי, הזמנת מישהי למסיבת הערב? שלילי. לא נכון. נו, בטח יש מישהי בכיתה שאתה יכול להזמין. קודם כל, אני חייב להשלים את הניסויים על מתקן מזג האוויר במעבדה שלי. להתראות. ביי. ביי. אני מתנצל מעומק ליבי. או, שום דבר. אני חוששת שאף אחד מאיתנו לא תזמן את הכניסה או את היציאה. יפה, יפה אמרת. או, שרשרת, נראה לי. אני מצטער. אני מצטער. תרשי לי. תודה. אני מתקשה בנעילת הסוגר, וזו בוודאי הסיבה שהיא נפלה. ואתה רצית להיעץ לו איך להתחיל עם בנות. מה אני אגיד? הם נראים זוג מהשמיים. זה הזמן לחסל אותם אחת ולתמיד! ואני לא הולכת לשום מקום בלעדיה. אמא שלי נתנה לי אותה כשסיימתי לימודים בפרויקט לתינוקות גאונים. גם אני בוגר הפרויקט לתינוקות גאונים. כבר הזמנת מישהי למסיבה הערב? לא ממש. ואת? לא, עדיין לא.
תסלח לי, בילי. היי בילי, אתה מוכן לבוא רגע? זה דחוף כזה. תסלחי לי. תזמין אותה למסיבה. מה? זה הדחוף שלכם? ייתכן שזאת ההזדמנות שלך. נו בילי, אתה מסוגל לעשות את זה. אני לא יכול. אני חייבת ללכת. או. בילי? כן? אתה מוכן ללוות אותי למסיבה הערב? כן, בהחלט. את יודעת, נראה לי שרצוי שנכיר זה את זה טוב יותר לפני המסיבה הערב. אפשר להיפגש אחר כך. כן. את יודעת, רק לדבר. אולי נוכל להחליף רעיונות בעניין מתקן מזג האוויר שאני עובד עליו. זה רעיון מצוין. בפארק, ליד האגם, בשעה 4 בדיוק. יופי. זה באמת המקום הכי מתאים לדון בו על מזג האוויר. כוחות השמש, הים והרוח, האספו בו אליי. אדם יגון! מדוע קראת לי? את יכולה לשלוט בשמש. זה ועוד דברים אחרים, הקיסרית ריטה. כל כוחותיי לפקודתך. מדאם יגון לשירותך, מה רצונך, קיסרית? טובה קטנה. אמרי מה רצונך. יהלום הכתר שלך מאפשר לך לשלוח את הפאוור ריינג'רס למימד אחר. אחד מהם יהיה בפארק בשעה 4. לאחר שתיפטרי ממנו יבואו השאר. אז תחסלי אותו. אני גאה לבצע את המעשה המרושע. הנורא שלך. מה את עושה? נפטרת ממך, פאור ריינג'רית עלובה. אבל אני לא פאור ריינג'ר. או, השושרת שלי. מה קורה? בילי! עכשיו את בידיי! עצינו! אני לא מבינה אותך! אני אמרתי לך בבירור לחטוף את הפאוור ריינג'ר, מדאם יגון! לא את הילדה! זו השרשרת של מארג'. ג'ייסון! ג'ייסון, אתה שומע אותי? ג'ייסון, תענה לי! חבר'ה! חבר'ה! אתה שומע אותי? דבר בלי שומעים. אני צריך עזרה, אני מוקף בחיימרים! טוב, תחזיק מעמד, אנחנו כבר באים. תודה על התגובה המהירה! ממש קרציות!
שוב תודה חבר'ה, אני לא חושב שזה נגמר. למה? מה קרה? זאת מארץ', זאת אומרת היא לא הגיעה ליעד בשעה שננקבה. בשעה שננקבה? תחזור על זה בבקשה. מארץ' לא הגיעה בשעה שהם סיכמו. לא בדיוק, נראה שהיא הגיעה, אבל מצאתי רק את השרשרת שלה, מה שמוכיח שהיא פגשה את... כן, זורדון? ריינג'רס, אני זקוק לכם במרכז הבקרה מיד. אנחנו בדרך. זורדון, אתה יכול להגיד לנו מה קרה למארג'? לצערי, ג'ייסון צדק, ריטה אחראית. התאמנה לך מלכודת, בילי, אבל מארג' נלכדה בטעות. הכל באשמתי. בילי, אתה לא צריך להאשים את עצמך. כבר ניצחנו את המפלצות של ריטה. אל תדאג, גם הפעם ננצח אותה. אתם חייבים להיזהר, פאור ריינג'רס. אתם תעמדו מול אויבת חזקה. שימו לב למסך הצפייה. קוראים לה מדאם יגון, כי לכל מקום שהיא באה היא מביאה איתה יגון. היא שולטת ברוח, בגשם, בחום ובקור, בעזרת האנרגיה המצויה ביהלום הכתר שלה, שיש בכוחו לשלוח אנשים לממדים אחרים. הדרך היחידה לנצח אותה היא מיזוג הכוחות שלכם. ואיך נעשה את זה? על ידי צירוף חמשת מטבעות העוצמה שלכם, כל אחד מכם יוכל ליטול את העוצמה של האחרים. אני אעשה את זה. אני מתנדב. אז שהכוח יגן עליך, בילי. אוקיי, חבר'ה. זמן להחליף צורה. ענק יונק! מלטאית! חפוז הטופ! נמרת שן החרב! שליט הזאור! פאור ריינג'רס! הנה היא! עכשיו תצטרפו לחברה שלכם! מדאם יגון העבירה אותנו לממד אחר! כך זה נראה. היי, מארג', את בסדר? כן. אתם הפאור ריינג'רס, נכון? כן, אל תפחדי. עוד מעט נוציא אותך מכאן, אני מבטיח. עכשיו תרגישו את נחת זרוע של מדאם יגון! אני אחסל אתכם! טוב, בואו נזוז! או לא! לעולם לא תביסו אותי אפסים! אכן נהווה לייזרים! אש! הנשק שלכם חלש לעומת כוחה של מדאם יגון! הנשק שלנו בכלל לא משפיע עליה! אבל חייבת להיות דרך לנצח אותה. וואו! חייבים לחשוב מה לעשות! כן, ולא במתינות. מה הוא אמר? שחייבים לפעול מהר, אה? לא. מי מכם ירגיש את נחת זרועי ראשון? אי אפשר לנצח אותה! חייבים לחזור למימד שלנו, והדרך היחידה היא לצרף את מטבעות העוצמה שלנו! אז תיקח אותם! תגיד מתי אתה מוכן! יא! בוא נעשה את זה! אפסים קטנים! עכשיו! שליט עוזר! ענק יונק! נמרת שן החרב! מלטאי! חפוז הטופ! כל הכוח לאחד! התכסיסים שלכם לא יצילו אתכם! אף אחד לא נמלט ממדאם יגון! עכשיו תרגיש את העוקץ הארסי שלי! Yeah!
נחלשת! עוד מעט תשתחררו! חבר'ה, אנחנו כמעט בחוץ. כשנגיע לשם, תעמדי בצד ואל תפריעי והכל יהיה בסדר. טוב, כולם מוכנים? כן! חזרנו! קדימה! יאה! אבל את לא תברכי, מאדם יגון! תצרפו אותם! גרזן העוצמה! קשת העוצמה! פגיון העוצמה! גדעון העוצמה! חרב העוצמה! וואו, אתם הייתם, אני חושבת שאומרים ממש מגניבים? בדיוק. יש לי כאב ראש, למה אני אף פעם לא מנצחת? זה לא כן. אני הייתי ממש מאוכזב שלא הגעת בשעה שסיכמנו. למעשה, הייתי גם מודאג. זה נחמד. גם אני דאגתי עד שהפאור ריינג'רס הופיעו. אז הם ממש הצילו אותך, אה? בדיוק אחד בכחול. אני אוהבת כחול. הוא היה כל כך גיבור. כל כך אמיץ. כן. זאת אומרת, באמת... הפתעה? או בילי, השרשרת שלי! אוח, תראה את בילי! או וואו! תראה איך הולך בו עם מרץ' ואפילו לא יודע לרקוד! יש כאלה שרוקדים שעות ועדיין לא הולך להם. בואו הנה. מה? היי, אתם חושבים שאתם יכולים לעבוד עליי? אם אתם רוצים לחזור, אתם חייבים לשלם עבור העוגה. אני דווקא חשבתי שהם זוג לא רע. העוגה הזאת עלתה לי כסף. כסף שאתם תיתנו לי עכשיו או שתעופו מכאן. בסדר, אני אתן לך את הכסף, אבל קודם אני צריך להוציא אותו מהבנק. לא, בנק, לא. אוי, לא. מה קורה? זה הבנק. הנה. אני חושב שזה יחסה את העוגה. כן, זה בהחלט כיסה את העוגה. היי, מה קרה לך? באמת, ארני, זה לא הזמן לאכול את העוגה. קודם צריך להגיש את הכריכים. כן, נכון. אבל קודם אני צריך שיהיה לי תיאבון. בואו נרקוד.
נעבור למסר מפי הפאוור ריינג'רס. נה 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 נה, תביאי את זה, תביאי את זה, עזוב אותי. עכשיו תראה מה עשית, חתיכת מטומטם. וואו, פאוור ריינג'רס. את יודעת, יש דרכים טובות יותר להתמודד עם כעס. האח הקטן שלי תמיד מרגיז אותי. תראי, את צריכה להתרחק ממה שמרגיז אותך. אז את סופרת עד 10 ונרגעת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. טוב שיש לנו קסדות. עדיין כועסת? אני רוצה לשחרר את הכעס באמצעות פעילות מוכנית.